אני כפיר, מטפל ברפואה סינית. יש לי קליניקה שפועלת כבר בערך 10 שנים. אני מטפל בדיקור סיני וטווינה וצמחי מרפא. אני פניתי לרונית לאחר המלצה שקיבלתי מחבר, כי מצאתי שלמרות ההצלחה שיש לי בקליניקה, עדיין זה לא נמצא במקום שהייתי רוצה שזה יהיה בו. זה לא זרם תמיד כמו שרציתי, והיו עליות וירידות, ואני חיפשתי כלים שימנפו אותי ויתנו לי משהו שיעזור לי בעצם לייצב את העסק. ניסיתי כל מיני דברים בעבר, חלק היו יותר טובים, חלק פחות טובים, אבל כן הרגשתי שבעקבות בערך 10 מפגשים שעשינו, זה גם נתן לי את המסגרת וגם איזושהי משמעת חיצונית, וגם עוד כלים חדשים, בין אם זה לעבוד באינטרנט או בין אם זה ברמה האישית, אחד על אחד, איך אני יכול לקדם את עצמי, לסגור יותר עסקאות. ועכשיו בהחלט אני כבר רואה שיפור, אנחנו לא הרבה זמן אחרי שסיימנו את המפגשים, ואני מרגיש שזאת הייתה השקעה שבהחלט השתלמה לי ועזרה לי מאוד, ואני ממליץ בחום. חלק מהכלים העיקריים שאני קיבלתי, שהרגשתי שלי באופן אישי מאוד עזרו, וקודם כל, אני אף פעם לא הייתי איש של אינטרנט, ותמיד היה איזשהו מין אזור אסור כזה במרכאות, שלא פחדתי להתקרב אליו. אז אני נחשפתי במהלך הפגישות שלי עם רונית, בין היתר גם לפייסבוק, והתחלתי לעבוד עם סרטוני וידאו ועם כל מיני דברים שהייתי כותב, שעזרו לי בעצם לחשוף את עצמי ולקבל תגובות מאנשים. בנוסף, רונית עזרה לי לתמחר את עצמי בצורה שהיא יותר נכונה לי. וגם עשינו סימולציות ועבדנו בעצם על איך אני יכול לדבר עם אנשים אחד על אחד ולעזור להם להבין את הצרכים שלהם ולעזור להם בעצם להגיע אליי, מתוך הבנה שאני טוב במה שאני עושה, ואם אני עוזר לאנשים להגיע אליי, אני בעצם נותן להם את מה שהם צריכים, את מה שהם מחפשים. הגידול היה בסך הכל די יפה, נוספה כמות לא קטנה של לקוחות אליי לקליניקה, ואנשים גם חוזרים ויותר קל לי לדבר איתם ולהסביר להם את החשיבות של מה שאני עושה, ואני מרגיש מעולה עם השינוי הזה.